דעה. לשנה טובה חשבנו על תופח נינג'ה, אפליקציה כזאת, לשלוח לכל הלקוחות. מה אתה אומר? עוד פעם תפוח בדבש? עוד שנייה לא יודע מה, תתקעי לי רימון עם החליונה, לא יודע, אין לי כוח כבר לשמוע את הרעיונות האלה. יאללה, כמה פעמים אני אמרת לעשות רעיונות? זה רעיון לא רע בעיניי, אני לדעתי... אתה מה אתה מבחר, סתם אני מעד הרעיון. לא יודע מה, תיקח דוב, שים אותו עם חליפה, הולך עם צנצנת דבש, תגיד גורילה. רעיון גורילה הולך ברחובות. משוגע, זה רעיון. אין ערב, תקרא, לא יודע מה, קח דבורים, דרינג, קח תשחרר אותם בכיכר רבין עם עגלות סופר מאחורה. זה לא נורמלי, לא נורמלי. אז מה ביום כיפור תאכלי לי פיצת? רעבת פיצת! דעה.